השלישי העונה פעם אחת בליגה. הפועל ראשון מנצחת בשלושה שערי הפרש. בחצי הגמר ניצחה מכבי בשלושה שערים. הנה הרכב של מכבי ראשון לציון עם סטראט שנתן הצגה בלתי נשכחת בגמר הגביע עם 52 אחוזים מול מכבי תל אביב. נאמן, מריאן, לנגליף, גבע, דניאל פרידמן וחן בירנבאום. זאת הקבוצה ששולח למערכה אולג בוטנקו. תשמע, אני רוצה להתעכב על סטראט, כי אולי לא מבינים את התרומה שמה שהוא עשה בגביע ב-52 אחוזי עצירות עם ניהול נכון של ההגנה בחלוקה, כאשר צריך לצאת לבוטוליה או לבוגדן, להבין באמת עבודה מדהימה ולניסיון אין תחליף, הוא בן 39 וכבר חשבנו שהוא כבר מתחיל גמגם, אבל אין תחליף, הוא יודע להתעלות. איזה לגמגם, תשמע, נתן באמת את אחד המשחקים הגדולים שלו ביותר מ-10 שנות קריירה כאן בליגה שלנו. בואו נראה מה הצד האדום מתכנן עם בויאן לוביסיץ' השוער, אבישי סמולר, גידי שירי, צרפתי, צ'רדונובסקי, גיא כהן ודן מירקוס, אבי רשו גם כמובן המאמן של מכבי תל אביב. היום מי שיספק כאן תשובות הוא סאו פרנקר. כן. מכבי ראשון עוד מעט תערוך כאן טקס פרידה לאחד השחקנים המעניינים והמרשימים שהגיעו לכדוריד שלנו, אבל בואו נתפסם בינתיים מקבלת הפנים שעורך הקהל של מכבי ראשון לשחקנים שמגיעים מנה לאחר הניצחון בגמר גביע המדינה ביום שלישי 27-23, 4 שערי הפרש על חשבונה של מכבי תל אביב. בואו נפתח את הטבלה. אגב, אתה הופתעת מההפרש מ4 שערים ומהמשחק עצמו? קודם כל הופתעתי, אתה יודע, בכל מיני שיחות עם אנשי כדוריד היה ברור שאולג ינסה לסגור גם את בוגדן וגם את בויאן בוטוליה, אבל אני התפעלתי מההגנה. תשמע, אתה לוקח קבוצה של 33, 34 שערים בממוצע כמו מכבי תל אביב ומורידים אותם בשליש מהתפוקה, זה המון. אתה יודע, זה לא, שום קבוצה עוד לא עשתה את זה העונה. זו נראה משמעותית לקראת המאניטיים של העונה. כן, ואתה רואה ורואה, ובסך הכל ראשון הוכיחה לעצמה ולליגה שניתן לעשות את זה, אם צריכים את זה נכון. שוב, צריך להביא גם את הנשמה, כן, זה לא עובד. הגנה, הגנה זה קודם כל בראש, אחרי זה הגוף. קריסטיאן יונסקו מקבל זר פרחים ממכבי ראשון לציון, מי ששיחק 12 שנים בסקיהווה בוקרשט הגדולה. זכה באליפויות ברומניה, זכה בשלוש אליפויות עולם, הגיע לישראל ב-1991, החל את הקריירה שלו כאן במכבי רעננה, וההמשך היה במכבי ראשון שבה הוא שיחק במשך שתי עונות, הגיע לגמרים, הגיע לאליפות, אבל לא זכה בגביע מכבי ראשון, ומכבי ראשון עושה לו כאן כבוד מול הקהל הביתי. השופטים שלנו כאן היום את המשחק נשארים בגזרה הרומנית לפחות באופן חלקי. ליאונה ינקוין את המשחק הזה עם אורי נטין, האמת שעוד לא בדקתי את השורשים של אורי נטין, אבל לא נתפלא. אל תדאג, ינקוין ידבר רומנית ויבין. למד לפחות מילה אחת או שתיים. המחזור ה-19, ליגת ווינר בכדוריד. מכבי תל אביב היום תחפש את הניצחונות, את הניצחון ה-19 שלה במסגרת המחזור הזה. כולם כאן מנסים להעליב את הקהל. הקהל של הפועל ראשון ממשיך לתפוך בקבוצה, הם רוצים כאן עוד תואר אליפות לאחר הזכייה בסדרת הגמר, בדרבי הגדול של ראשון בסדרת הגמר בעונה שעברה. אבל העונה כנראה המאבק יהיה בין אחת הראשוניות מול מכבי תל אביב. אלא אם כן יקרה משהו בלתי צפוי בסדרה אחרת, אבל זה כנראה רחוק רחוק בכל קלון. כרגע הרצליה זה קבוצה מספר 4, אני שלא חושב את זה. אז אני לא רואה את הרצליה מצליחה בסדרה להדיח את מכבי תל אביב. אבל שוב, גם בגביע יש לך שם מכבי. תודה רבה, לאן הספורט לוקח אותנו. שחקני הפועל ראשון כבר על המגרש, מכבי ראשון עם תדרוך אחד אחרון, עם החדרת אנרגיות, דלק, אדרנלין וכל מה שצריך לקראת המשחק המסקרן, הלוהט הזה בין שתי יריבות העירוניות כאן בראשון לציון. אמיר לנגליף מוכן על המגרש, האיש שינהל את המשחק של הצהובים. הגיבוי כמובן על הספסל אריאל רוזנטל, יואב נאמן המתיק שהוסיף עוד גביע אחד לרזומה שלו. אבל
מדהים היה לראות את החבר'ה הוותיקים, את יואב נאמן, את אופיר מילסון, את גל אברהם, את החבר'ה האלה נותנים נשמה מול מכבי תל אביב בגמר, ונשמה זה מה שהיה חסר למכבי תל אביב. נכון, ותשמע, זה חבר'ה שרגילים, אתה יודע, בסך הכל גדלו כאן במועדון, ורגילים להתמודד על תארים. ואתה יודע, זה האקס פקטור, אין מה לעשות. האקס פקטור של המחזור הזה, מכבי מול הפועל, כאן בראשון לציון. מכבי ראשון לציון תוקפת שמאלה, ובירנבאום בעמדת הפיבוט, סטאריק המקשר השמאלי, יואב נאמן משחק מימין גבע, עושה את המעבר הזה להצלבה, מנסה שם לשחרר כדור ראשון. מכבי ראשון צריכה להיזהר מעיבודי כדור, הלחץ של מירקוס על נאמן, הכדור של הצהובי. דן מימון, פתחנו דרבי באותו, אמרנו מילה אחת והזכרנו את שמו של מימון. פרידמן, נגלגל יפה. הרבה ביטחון בזריקה הזו של דניאל פרידמן, הרבה כישרון. בן 23 דניאל פרידמן הופך להיות אחד הוותיקים במכבי ראשון לציון. רן צרפתי מרכז את המשחק של הפועל ראשון לציון. ימיר קורס שירי בא לקבל שמאל ומנסה לעבור שם דרך האמצע, צפוף בהגנה של מכבי ראשון לציון. דיברת על הזריקה האלגנטית הזו של דניאל פרידמן. צרפתי, כהן לסמולר, טובונובסקי, שום ניסיון להחדיר כדור פנימה, לפתוח את ההגנה של מכבי ראשון. סטאריק, בירנבאום ופיליפ מריאן, זו חתיכת הגנה וזה חתיכת שוער. הצירה הראשונה לסטארט, המתפרצת של בירנבאום, וגם לוביסיץ' יודע לעשות את מה שצריך ברגע. זה של דבר, זה יכול לפתח, באמת. הצגה. אז יהיה נפגש באמת שני שוערים מהטובים ביותר שיש לליגה הזו להציע. חילופי הגנה התקפה, פיליפ מריאן יורד על הספסל, לנגלי נכנס. חילוף מעניין של עודד פטנקו בהגנה התקפה. לא, זה תשמע, חילוף מעניין, אבל הוא מנסה איכשהו לעשות את זה משהו, תעניק עם סרטון מריאן פטנקו. התפוקה בהתקפה, אבל שסטאריך בינתיים יותר. הנה, סטאריך שוב נעצר אצל לוביסיץ'. אנחנו שוב מאוד מקשר להכניס את השער הראשון, את הזריקה הראשונה, להיכנס לגולופון. זה זריקה. זה נכון, לא פחות. שירי עם שער יפה, מכניע את סטארט. נכנס יפה ושוב לוביסיץ', וואו! שלוש עצירות רצוף בזון. נאמן, עוד איך הזריקה מהירה, מכניע את לוביסיץ'. אני רוצה להזכיר לך שבחצי הגמר מה שהפיין את המפגש בין שתי הקבוצות, הזדמנות של מירקוס לעשות גול, שער טוב של מירקוס. בחצי הגמר ראינו את שתי הקבוצות, רון, ללא מקשרים, ללא התקפה, קבוצה מסוגרת. מעניין איך זה התפתח היום. אין פה שום איום מהקו האחורי. יואב משחק לא במפגש, לא רואה בעצם קמדינה. אנחנו עושים על חוסק בעמדה הזו, והוא צריך עוד הקשר עם פצועים. אבל העמדה הזו די עזר. והפועל אותו כנל. יופי, אפשר להרחוק. אולי הוא ייכנס למשחק. אנדרי סטאריק, לא זריקה חזקה, אבל ידע לדייק. סמולר, איזה ביצוע של סמולר. חור בהגנה. שם אותו 1-0. חמש עונות של סמולר בבונדסליגה. דיווח של ממש.
צריך להיות חד במשחק. זה יקשה מאוד על ההגנה של מכבי ראשון לציון. סטריך צריך ללכת הרבה יותר לכיוון מיימון, שהוא על השתיים, כי מיימון מאוד מנוסה, אבל אין לו את הרגליים להתמודד איתו. ניסה לברוח עכשיו ממיימון, לא זריקות כאלה. לוביסיץ' פתח מצוין. לוביסיץ' עם ארבע עצירות, עבודת הגנה טובה של פרידמן, צ'ודונובסקי, מיימון. זה סתם יתן שמות, כן מיימון, לא מיימון. מה שזז באדום במשחק הזה הוא פשוט תופס. לא, אני משוכח שגם אמרו לו, תשמע, צריך לעבוד עליו קשה, כי הוא גם מקבל גם פיקים מהשופטים, עד שמוציאו אותו בשתי דקות, בכל אופן עידן יש מעמד כאן, אבל אין לו לא את הפיזיות ולא את הרגליים לעצור אותו. חיקה טובה מאוד. ורן צרפני זה השער הראשון של המרכז מהפועל. שולחים בין שחקני ההגנה, ההגנה של מכבי תקועה. עומדת. לא זזה, לא עושה תנועה. דרון ראשון להפועל במשחק הזה. מוקדם, מוקדם, מוקדם. גם לי. לא משהו מסירה לגבע, סטאוט משתחרר, נותן להחתיה אחת. אתה מוריד, ברגע שהוא מוריד את הכדור, שאתה רואה את הראש המדרון, הוא מוריד את הכדור לרצפה, במקום להיכנס פנימה. זה לא זה. מה, אתה רואה שהוא מקבל כדורים, זה עדיין לא הצעד המהיר הראשון שלו. דיברת על תאום, התקפי בקבוצה, קשה לשחקן באמצע עונה להיכנס לשיטת התקפה של מאמן, במקרה הזה אולי קוטנקו. מה, גם לרושקה לקח זמן, תזכיר לך. הנה המתפרצת, גבע מוביל אותה, נותן שם סיבוב לסמולר ומחקיא את השער. מה, לוביסיץ פשוט מפחיד אותה בגודל, הוא יוצא, פותח, להבין, להחמיץ פעמיים במצב של אחד על שוער. למה מפחיד? שמע, נראה לי בחור חביב עם פנים כאלה נעימות, חיוך סימפטי, צ'ינצ'י. אבל שאתה במהירות, בא מולך, ומצפצל זווית. סטאריך עשה כאן מעשה די מלוכלך עם הרגל הזו. דתי סידר רגל עץ לאבישי סמולר. או שזה היה במקום הרבה יותר כואב. 4-3 הפועל, 6-53 בפתיחת המשחק. בוא נראה שוב את סמולר שמנסה לחדור. גם וגם. פעם סמולר. צ'ודונובסקי, סגירה טובה של סטארק. כדור נשאר כדור אדום. ארקוס צריך להסתדר שם עם המסה שיש לפיליפ מריאן, לכן בירנבאום ולאנדרי סטארין. לכן גם יש רגליים. יש לו רגליים. יש לו רגליים. אחד שלא חושש להיכנס לימודים. שבע דקות וחצי מהפתיחה, 4-3 הפועל ראשון לציון, הנה שירי לסמולר שמפצץ בשמאל. תראה, בחמשת השערים שספגה מכבי, היה לך ארבעה משמונה תשעה מטר. ההגנה לא עושה תנועה, היא נתקעת, אולי עייפות, אני לא יודע למה, אני יודע מה אני רואה, הם לא זזים. השערים הגיעו מהמרכז, זה לא יעוד יותר. משמונה תשעה מטר, תמיד בין השלוש לשתיים, כנראה שסטאריך בא לעזור, הוא זז, וזהו זה. ההגנה של הפועל ראשון עובדת בינתיים יאיר. אירקוס עוצר את נאמה. צהוב ראשון להפועל ראשון לציון. שניים יש למכבי. בירנבאום. דקה נוספת לאווירה. כבר תגיע הזריקה, זהו סטאריך. לנגליב. לוביסיץ' גם את זה מצליח לעצור. ואיבוד כדור של מכבי ראשון לציון. רואה, לוביסיץ' כבר עם שש עצירות במחצית הזו. אנחנו בסך הכל לקראת סיומה של הדקה התשיעית. שירי.
פיליפ מריאן יתקבר את ההגנה של מכבי ראשון לציון. צרפתי מנצל את ההתמהמהות הזו, והפעם ינקו שולח את סטריך לדקתיים בחוץ לאחר האווירה הזאת. טוב, אתה לו הזדמנות אחת עם העבירה לסמולר הפעם, ובחוץ ביתרון יהיה של אבישי סמולר והאדומים. עושים מה שהם רוצים. לחלוטין. הגנה התקפה. דרך הפועל מנצלת כאן יתרון מספרי בפעם הראשונה במשחק הזה. לוזו נכנס, איזה כדור של סמולר, איזה שער של צרפתי. יופי. הצרפתי הופתע מהכדור הזה, אבל יופי של גול. 6-3, הפועל ראשון לציון, פתיחה סוערת של האדומים. שומעים את הקהל של הפועל ראשון, הקהל של מכבי ראשון באלה. תראה, באיזשהו מקום אוליבר יכול להופיע שוב על טיים אאוט. יש עיבודים, יש עיבודים, יש פה הגנה לא עובדת, התקפה בטח לא עובדת. אפשר כבר, נכון, זה רק 10 דקות חלפו, אבל אתה יודע, עוד שער זה כבר 4 שערים, וטיק טק טוק אנחנו בעיבוד כדור וזה 5, ולך תעזור מזה אחר. קאבי ראשון מחדש את משחק, יש לו לשרוד כאן עוד 45 שניות, אולי גם לצמק את התוצאה בהתקפה הבאה, כשגל אברהם מתגבר את ההתקפה עם חילוף במקומו של יוניאן סטאפ, פסק זמן של אולג בוטנקו, זה התזמון. ואחת המטרות קודם כל להרגן את ההגנה שלו, אבל לא פחות חשוב גם למצוא פתרונות בהתקפה. הוא חי מההגנה שלו, ההגנה שלו עושה לו את ההבדל. ההגנה מביאה מעבר, ההגנה מביאה מפרצות, אין לו אינטודן כרגע ואין לו הגנה. בוא בוא אל, סופר מתוך 6 גולים, 4 גולים בירידה להגנה. מה, אנחנו יכולים לרדת ולסופר? סגירה של תנועה של פיבוט, נותנים לפיבוט לנוע, מושך, נותן כדור וזיקור. הלו, כפה לא מסודרת גם, אתם משחקים את כפה, לא ברור לי שום דבר. תולחת, שחקנים יוצאים, תתקפות, שחררו. עכשיו בהתקפה. הרבה 5 ימין. 5 ימין, שכדור יחזור חזרה, ואז גל עברה. בסדר? ותסגרו כבר יותר צפוף את ההגנה. ולרדת! איזה שיש גולים בעשר דקות! יאו זה מידר! זמן! יאללה! פרש 2, אופר! בקנה! אישור! תראה, עכשיו אנחנו רואים פה עכשיו את קודם כל את לוביסיץ' במומנטום שהוא סיפק לקבוצה שלו, 3 עצירות נדמה לי, נכון? חלקן גם הפינות, והפינות גם כי מתחיל לתסכל גם פינה שמאל, גם פינה ימין, 2 עצירות משישה מטר. זה בינתיים ההבדל בין הפורי למכבי. בוא נראה אבל את ה... לא, יש עוד הבדלים. בוא נראה אבל את ה... עכשיו מה עושה מריאן על המגרש. סטאריק לא סיפק את התקופה ההתקפית. עבירה של עידן מיימון. עוד 7 שניות ומכבי תוכל להחזיר כאן את סטאריק. התקופה כ2 דקות. הנה פיליפ מריאן. יומיר, לא, זה היה בירקוס שלוקח את מריאן מהאוויר אל הפרקט. יש תמיד השחקנים אני חושב, לא? הוריד אותו שם בטיול אווירי. צהוב שני של הפועל ראשון לציון. נסטריך, לוביסיץ', מה זה בזון? מה, זה קשור לפתיחה, אתה רואה, הוא כאילו רק עם מאמה, אבל... יומיר דודר, כדור טוב של כהן לסמולר! יופי של שער! גייקון, לא שם פיצוץ. אתה רואה, בהירות, טיק טק, מגיעים לאגף, הורדת כדור,
ההגנה של מכבי מאוד מאוד איטית, לא זזה, לא עושה תנועה. בשביל מי שהם מהפינה, חצי פינה זה כבר היה. זה באמת, אני לא ראיתי גם ביוגן עדיין שנתן להם איזה תחילה של מומנטים. סטארך, לנגלי, בהגנה טובה של הפועל ראשון לציון. הגנה שמחזיקה את מכבי 12 דקות השלושה שערים. מדהים. לנגלי, עופר לוזו. שקוף. הכדור הזה יורד אל לנגלי. איזה שער של אמיר לנגלי, כמה קשה מכבי עובדת על השערים. זה הראשון של אמיר לנגלי במשחק. העונה השלישית שלו במכבי מאז שעשה את המעבר מהאדום לצהוב. של מכבי ראשון, איזו מסירה לגבע, גיא כהן יורד מסוגל להגנה, יופי של הגנה סמולר, עכשיו תגיע התגובה של הפועל ראשון, חטיפת הכדור של יואב נאמן, מישהו צריך להצטרף אליו, עוברת סמולר ומפקיע. הכל מתחיל בהגנה, הלך משאר אל שאר, חטיפה של נאמן, יופי של גול. ולוזר יוצא גבוה לסמולר, מאז שמכבי ראשון מבקש צעדים, לא מקבל את השריקה. צרפתי, שירי, שוב סמולר, וההגנה של מכבי ראשון מצליחה לסגור את הזריקה הזו. זו העזרה שיולי יצטרך צריך בין הקורות. לפסיבי הוא צריכה זריקה מהירה. איזה גול של סמולר, ארבעה שערים לאבישי סמולר, המפתח שפותח, דיברנו עליו בפתיח. כן, השאלה, אבל אתה יודע, כאשר המשחק התאזן, ואני מניח שהוא התאזן בהמשך, סמולר יהיה, אבל תצטרכו אותו, עכשיו ב-50% זה משערי הקבוצה, אבל תצטרכו אותו. דן מימון יהיה בעמדת המקשר הימני של הפועל ראשון לציון, צרפתי המרכז, תומר דודר בעמדת הפעילו, זה מירקוס כמובן, תומר דודר ירד על הספסל, יש את מירקוס שעשה את העבודה, ששר פרינקל הלך כאן על משהו לא שגרתי, צ'ודרונובסקי, עדיין לא הרגשנו בו. מיימון לצרפתי, סמולר קיבל מנוחה לכמה דקות. צרפתי משלב את מיימון, שירי לדבר גבוה, אגב רובי נכנס ב... עולה גבוה אל הזריקה הזו, זהו נאמן, ימין פרידמן, הכדור הזה הלך לדור קבע, יש שם, שרון למיימון, שקוב עוד הכבה של גיא, לצורת השלישי של הכל. המשקוף בפעם השנייה במחצית הזאת. בואו גבע עדיין ללא שער. מיימון עובר את גבע. יפה מאוד את צ'ודרונובסקי שיעשה שער קל להפועל ראשון. 9-5. אסיסט נהדר של מיימון. אפשר לקחת לנו הכל, אני אהיה בסדר בפנים 60.
פשוט רואה את המשחק, זה פשוט יכולת מדהימה. עוד 13 דקות עד לסיימה של המחצית הראשונה. המחזור ה-19, ליגת ווינר בכדורגל. דרבי השני, העונה, היו לנו עוד נפגשים, שלושה בכל היותר בסדרת חצי הגמר. הזריקה של רוזנטל, אבל מירקוס שם לא מוריד קצב בהגנה. רוזנטל חטף חבטה. קבי ראשון עד לתום העונה הזאת, תשחק מול הפועל אשדוד בחוץ, תערך כאן את עירוני רחובות. שני מפגשים עם קבוצות תחתית. אסה תל אביב תהיה יריבה אחרונה שלה לעונה. על הנייר משחקים שמכבי ראשון צריכה להוציא מהם 6 נקודות. לעומת זאת הפועל ראשון, רמת השרון בבית, מוצקין בחוץ, בני הרצליה בבית. על הנייר זה נראה קשה יותר. כן, מוצקין בחוץ קודם כל. גם להרצליה, תשמע, היא קבוצה 4, מספר 4. נכון שהיא לא באותה רמה של הפועל מבחינת... אחד השחקנים, היינו משחק, ראינו אותם במשחקים בהרצליה, את הפועל. את הפועל. אני מאמין שהפועל תסיים שנייה, ויהיה דרבי בסדר חצי הגמר. אין יתרון בקיום של הפועל. כן. כבר ראינו סדרות גמר בשתי הקבוצות מוכרות, אין אוקיי של יתרון הבקיעות. ראיתי גם את מכבי יותר שם 12 הפרש, בדעה שלי. 13. ראינו את הדרבי אולי החד צדדי הגדול ביותר בעונות האחרונות. 9-5, 4 שערי יתרון. יתרון משמעותי כשיותם טל ותאומר גובר על המגרש בהתקפה הזו של הפועל ראשון. גם שי הרשקוביץ, הפיבוט של האדומים, בין רובין לפיליפ מריאן שם רק על אותן אוכל על הפרקט, אותם טל, גודר, מיימון, גודר בא לקבל, לוקח פנימה את מריאן, העבירה על תאומר גודר, סרבי. אני לא מבין בקטע הזה של גודר כעזר, אתה יודע, הוא נותן הגנה, אבל תשמע. איזה קטע של מיימור. ניסיון והחוכמה. בקיצור, גודר, חוץ מהגנה, שזה חשוב, כן, אבל אתה מביא זר רק לעבודת הגנה, מה עושה בהתקפה או לא? זה מתחילת העונה, אתה יודע, אנחנו יכולים להסיק שהוא מחובר למשחק ההתקפה של הפועל ראשון, אם לא זאת באמת בעיה. ובינתיים לא מספק שערים. אקרמן, עדכן אותנו מה מצבו של אריאל רוזנטל שנפצע. הוא חטף מכה חזקה מאוד בכתף, הוא לא פרק אותה, יושב כרגע על הספסל של מכבי ראשון לציון, גם מקבל טיפול, לשמור את הכתף חמה כמו שצריך, אבל כרגע זה נראה קצת יותר טוב, ואין יכול לראות אותו בהמשך המשחק חוזר למגרש. אנחנו ב-10-5, לובני. 10-5, יתרון שהולך ותופח מדקה לדקה. כן, מכבי ראשון לא היה לנו משחק להפקיע 5 שערים ב-20 דקות. לא יודע מה, גם לא לספוג 10. כן, אם להפועל יש את מה שנקרא יצר הריגה, זה הזמן לגמור את זה. יצר. כן, ועדיין יש לה יצר הפתעות. מול מהלך מאוד נוח של גיא כהן ש... לא פגש את המסגרת, ופיליפ מריאן פוגש את המסגרת. שתי דקות בחוץ, לשי הרשקוביץ. הפועל ראשון תהיה בחיסרון מספרי. אצל מריאן זה לאט לאט, בהתחלה הוא לא במסגרת, אחרי זה מסגרת, אחרי זה קצת שוער, ואז מסור וזה כדור 2-3 ברשת. זה לא מספיק. ותשמע, ראינו אותו בעונה שעברה. נכון, אז היה הרבה, מחצי שעונה בדרך כלל, לא יודע, ליציעים, אבל שהוא מאפס את היד חבל על הזמן. יש לו עצמה מדהימה. כן, אבל ירד, ירד בעונה הזו. מאוד מאוד ירד. התפוקות ההתקפיות שלו בינתיים מקשות על מכבי ראשון, קבוצת ההגנה הכי טובה בליגה, בהתקפה, הכל טעון שינוי. חולר חוזר מהמנופה שקיבל, לאחר שכבש 4 שערים במהלך 15 דקות הראשונות של המשחק. גודר. הצעה של אופר לוזון. אה,
היד של השופטים למעלה למשחק פסיבי של הפועל, והם עושים איזה גול בנחידו מספרית, אתה נווה? שישה שערים הפרש, הם עדיין עושים גול בנחידו מספרית, זה כבר באמת מה שנקרא, מקום למחשבה קצת אצל מכבי. 11-5, קצת יותר מ-9 דקות עד לסיום המחצית. מכבי נראית רע מאוד, משהו שאולי, אתה יודע, יכולנו לומר שיהיה צפוי, נפילת פתח אחרי השחייה בגביע, השער פשוט של עופר לוזון. עדיין 5 שערים להפועל, תוכל בעוד 25 שניות לחזור כאן ל6 שחקני שדה. עבירה של לוזון, דקל כרטיס צהוב לספסל של הפועל ראשון. מפרקים שם את שמונה, חבל על הזמן. כן, שמונה פעם שנייה במשחק על הפרקט. מה, בחרנו מקצוע? מצוות פיזיקליות, אמרה. העניין המעשי, לא הפסולוגית, אבל הפילוסופית כמובן. בודקים לו כליות, כבד לב במשחק, חופשי. כמעט לכל מהלך שלו. נס מולר. הזווית הייתה חדה, גל אברהם שם דאג לסגור עוד את הזווית. על המגרש, איציק חליפי, במכבי ראשון לציון. זה אומר שאולג פוטנקו מתחיל להיכנס, לחדור אל הספסל ולחפש כאן קומבינציות שאולי יזעזעו, יעוררו את הקבוצה שלו שמפגרת ב5 שערים. מוריה! סוף סוף שער שמקשר, תעבור מתרומם מעל ההגנה. עשר שבע, שני שערים שמפליעה, מכבי ראשון לציון. נעמיד אורדר לשי הרשקוביץ. טל. שוב יותם טל. נורד רובין עם עבודת הגנה אופיינית. מיימון, מוריד את זה לגיא כהן, שער יפהפה מהסטאר. אתה יודע, כהן מחלקת להם יפה את התרופה. 5 שערים ראשונים היו מהאמצע, השבעה האחרים מהפינות. גיא כהן, ג'ובינובסקי, 2 דקות בחוץ. וכן, אייל קרן בחוץ ל2 דקות, פעם שנייה ששחקן של הפועל מורחק במחצית הראשונה. האם מכבי תדע לנצל את היתרון הזה? צריכה לרדת להפסקה בפער כמה שיותר מצומצם מול הפועל. לא זאת, לא זאת של מסירה, קהל עברה. זו התקפה שעובדת נכון במכבי ראשון לציון, הפער 4 שערים. הם צריכים לעצור בהגנה את ההתקפה הזאת של הפועל. לוזו נח שם ביותם טל. אם עוצרים את השעון, יש לנו עוד 6 דקות ו2 שניות עד לסיום המחצית הראשונה. מי ששמאלר עם 4 שערים מוביל נכון לעכשיו את הפועל ראשון, בצד השני 2 לנאמן.
שישה שחקנים, כפשו שער אחד כל אחד. נמצא שם ביותר קל. יש שם. כן, לא נראה משהו מכוון. כן, אני רואה לך שמה זה תיארך. סובל מפציעות כתף. כתף, ברך, מה לא? אין לו זה כבר נפסרו אותו מכל הכיוונים. צריך לבוא לבין 21 אותם טל. בואו נאחל לו כמובן שההמשך של הקריירה יהיה נטול פציעות. שעון יש לו, עוצמה יש לו. מאז הפציעות לא ראינו ממנו את היד הימנית, הכתף הימנית עובדת, לא קל לחזור מפציעות חשוב הבא. הנה יותם טל, זה מה שהוא יודע לעשות. שער טוב של יותם טל. זה השני שלו. כלומר, לכל פעם שהכל נחותה מספרית, מכבי סופגת. קשה להסביר את זה. 5.5 דקות. חליפי, מריאן, בירי בוים פוקח שם, כדור ללנגלי. אבל עבודת הגנה טובה של הפועל ראשון לציון, היא תהיה בנחיתות מספרית עוד 20 שניות בדיוק. חליפי הולך לזריקה, לוביסיץ', זאת העצירה העשירית שלו במחצית הזאת. איזה פס. הנה הסיומת של גיא כהן, לא! האם מכבי תדע להניש בהתקפה הבאה? כדור טוב לבירנבאום, יופי של שער. במקום שש, ארבע. למזלה של מכבי ראשון. בירנבאום השחקן השביעי שכובש שער אחד אצל מכבי ראשון, ומלבד זאת עופר לוזון. אבל עדיין. יום נאמן כבש פעמיים. התוצאה קצת משקרת, זה לא קבוע עם המחצית הזו. מכבי מה שנקרא לפרקים, החלכות. חייל מתנות ונבלות. סמולר נאמן בזריקת תחתית. סתם מוציא את גל אברהם. הירידה של תומר גולדר להגנה יוצאת מהכלל. הנה סמולר, איזו עבירה של גל אברהם, והוא בחוץ לשתי דקות. הוא בצדק תחת לעיניים של ינקו. העבירה שמסיכנת שם את גיא כהן, אבל גיא כהן מיד על הרגליים. הנה זה בא, הוא היה בתנועה, הוא היה באוויר, זה מאוד מאוד מסוכן. ערך אותו ממש אל תוך שולחן העיתונאים כאן בפינת העוגה. כהן, עוד עבירה, חן בירנבאום גם הוא לשתי דקות. עוד מהלך שמסכן את גיא כהן, ומכבי ראשון עם שני שחקנים בחוץ. לפחות בדקה ו-44. זה הרבה זמן. תשמע, אנחנו רואים בחודשים האחרונים, בחודשיים האחרונים, את המגמתיות של השופטים. אין יותר את העבירות המנוקנפות האלה. תשמע, אני ראיתי את זה באליפות אירופה האחרונה. לא נוגעים בשחקן באוויר. קודם כל. סמולר. ואין צ'יפשט, אין עבירות מנוכלכות. עבירות מנוכלכות זה ישר אדום. 5 שערים לאבישי סמולר, 14-9 הפועל, מכבי לעוד דקה 28, בחיסרון של שני שחקנים. אז יוכל לשוב גל אברהם, שהורחק ראשון. נגלב. פציעה טובה, אבל זה כדור משבעה מטרים. שלוש 12 עד לסיומה של המחצית הזו, מחצית שמתנהלת בשליטה של הפועל ראשון. יש לו שחקן השוש. פיליפ מריאן על קו שבעת המטרים, שער אחד יש לו מהשדה. לוביסיץ', לוביסיץ' עוצר את זה. 11 עצירות של בואל לוביסיץ' ב-30 הדקות הראשונות לפחות.
מולר. למה דודר לא הולך לשער? אין לו ביטחון בזריקה. מה, לא היה שם אף אחד? ולמריה לא היה בסביבה. כדור יפה מאוד להרשקוביץ, איזה גול, הפועל מפרקת את מכבי ראשון, 15-9. שער ראשון לשער הרשקוביץ. עד יותר מדקתיים עד לסיומה של המחצית הזו. אני חייב את שעה, כל שער מעכשיו זה יהיה לבונוס למחצית השנייה. מריה מבי ראשון עם שחקנים, מערך שחקנים עליה למגרש, אבל לא דיבור כדור. דן מיימון, תחזור סמולר, אגב סמולר עם 5-5 היום במשחק הזה, 4 שערי שדה וכדור אחד מדויק מ-7 מטרים. ועוד אחד שלו, איזו הצגה של אבישי סמולר, 7 שערים. זה היתרון. נכנסים אל תוך הדקה האחרונה כאן בבית מכבי, הקהל של הפועל ראשון חוגג, הקהל של מכבי בשוק. תשמע, יוליאן עוד לא פה, זה היה כדור לקצה להזיז רגל, כל הכבוד לאבישי. יוליאן עוד לא פה. שתי הצירות בסך הכל של יוליאן סטארט למשחק הזה. חליפי מפגיש לי במחק. זה הגיעו לעשרה שערים מכבי. צריך לחשוב עכשיו על עוד עושה, עושים עוד 15, וזה קשה. הקבוצה שסופגת 25 שערים למשחק, היא כבר עם 16 שערים ב-30 דקות, מבקיעה משהו באזור ה-29 שערים. זה לא יקרה היום. הנה הכדור הזה של פיליפ מריאן. עוד זריקה של גל אברהם, לא טובה, וזה נגמר עם כמעט שער של בואן לובסיץ'. שמע, מופע חד צדדי של הפועל ראשון באדיבותה של מכבי. כן, חד צדדי, מכבי לא מוכנה למשחק הזה.